שומעים בסדר או שצריך להגביר? להגביר קצת? שלום עליכם. שאני לא יודע לנגן אותו. גם לא סגור על המילים, אבל... איך אוכל להמשיך לישון עכשיו כשאתה בחוץ רוקד? יצאתי מביתי לרקוד איתך ולהיות לכל חייל, לכל חייל. איך אוכל להמשיך לישון עכשיו כשאתה בחוץ רוקד? יצאתי מביתי לרקוד איתך ולהיות לכל חייל, לכל חיית. שלום עליכם. הציפורים שרות כל בוקר שמך השמש נושקת משהו לנה na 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 na. שלום עליכם. ואיך אוכל להמשיך לישון עכשיו כשאתה בחוץ רוקד? יצאתי מביתי לרקוד איתך ולהיות לכל חייד, לכל חייד. הציפורים שרות כל בוקר שמך השמש שקט אדמה ואני אני רוקד. לא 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 לא. איך אוכל להמשיך לישון עכשיו כשאתה בחוץ רוקד? יצאתי מביתי לרקוד איתך ולהיות לכל חיית, לכל חיית. ציפורים שרות כל בוקר לשמך השמש נושקת לאדמה אני רוקד.
להמשיך לישון עכשיו כשאתה בחוץ רוקד. יצאתי מביתי למכוד איתך ולהיות לכל חיים, לכל חיים. הציפורים שרות כל בוקר שמחה, השמש נושקת לאדמה, ואני רוקד, נכון? אני רוקד. רבא בבא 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 בבא. להמשיך לישון עכשיו כשאתה בחוץ רוקד. יצאתי את ביתי לרקוד איתך ולהיות לכל חיים, לכל חיים. הציפורים שרות כל בוקר שמחה, השמש נושקת באהבה לאדמה, ואני רוקד. איך אוכל להמשיך לישון עכשיו כשאתה בחוץ רוקד. יצאתי מביתי לרקוד איתך ולהיות לכל חיים, לכל חיים. הציפורים שרות כל בוקר שמחה, שקט באהבה לאדמה, ואני אני רוקד, אני רוקד. איזה זכות, תודה רבה. שיר מופלא, משהו משהו משהו. ערב טוב חברים וחברות, איזה מתנה גדולה לפגש בערב חג, ערב סוכות, ערב כוונה, תמיד אני מגזים כשאני אומר ערב, בדרך משל, ערב ארוך כזה.
מקדישים את הלימוד. שלום עליכם. שלום עליך. מקדישים את הלימוד לעילוי נשמת. כל מי שנפטר לו השנה, ומי שנפטר לו גם בשאר השנים, כל אחד יכול לחשוב בלב להקדיש נשמת סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, נוח בן אברהם, אליהו בן סוליקה, שרה בת ראיה, אפי בן שאול, לרפואה שלמה. כל אחד גם יכול לערער בלב או להגיד, צרף ככה רפואה לכל מי שצריך וצריכה רפואה. שמואל בן אסתר, נטע בת ענת, הרצל חבין סיידה, עידן בן עמול היפה, לוי בן זוהר, גילוי נשמת יותם בן ישראל, שרציתי ככה לגעת, זה הנקודה של ההכנה של סוכות. סוכות זה באמת פלא גדול. זה אחד מהחגים שממש ממש מזכירים לי כמה אני לא מחובר לטבע. השנה הצלחתי סוף סוף להתמודד עם השכח, כי קנינו שכח נצח. לא נעים. לא נעים. מה שנקרא סך, סכך שהוא כמעט תקרה רגילה בעצם. אבל יש מתנה כל כך גדולה בסוכות וכל כך מאתגרת, כל כך נפלאה, שאנחנו לוקחים אותה למעשה במשך כל השנה. אבל בסוכות יש לה עוד נקודה נפלאה שמזמינה אותי למסע. והמסע הזה הוא לצאת משריון האבן. לפעמים אנחנו גרים בבית, ולפעמים אני מרגיש שאני לא גר בבית, אלא אני גר בשריון אבן. ושריון אבן הוא מבקש רפואה. בית זה אחלה מקום שבעולם. אבל שריון אבן זה לא כיף. לא כיף לגור בשריון אבן. ושריון האבן הזה הוא לא רק קשור לארבע קירות שאנחנו נמצאים בתוכם, זה קשור בעצם לקירות שאני עוטף את עצמי ביום יום, קירות של אפילו מעבר לתדמית, לפסון, כמו שקוראת לזה אשתי היקרה, בעצם לאיזה נקודה שאני משדר. אנחנו בונים לעצמנו את השילוב הזה של בין תדמית לבין דימוי במשך הרבה הרבה זמן. חלק אנחנו בונים, חלק אני מסכים לקבל את האבנים של אנשים אחרים ששמים סביבי, מגדירים אותי בעיניים שלהם. אנשים מגדירים אותי בעיניים שלהם, בגבות שלהם. כשאני מדבר עם בן אדם, אז הוא יכול להגיד לי ביודעין ולא יודעין, תקשיב, אני ממש בעיקרון מצפה למשהו מאוד מאוד מסוים בקשר איתך, אז בבקשה אל תחזב אותי. ואז אני יכול לזהות את השריון אבן הזה שאומר בסדר, אני אני בונה את האישיות שלי לפי בעצם מה שנדבק אליי מהצד. והמבנה הזה של הדימוי או של הפסון או של השריון אבן הזה, כן, הוא מבנה כל כך חזק שהוא לאט לאט מאבד את הקשר שלו
עם הנשמה הקדושה. נשמה קדושה היא קשה לה להסתדר עם מבנים חזקים. יותר בנויה למבנים רכים, בעלי תנועה, בעלי יכולת תזוזה, משב רוח. יש בעצם קונפליקט מאוד מאוד גדול בין הנשמה לבין הנפש. הנשמה היא מבקשת ממני שאני אהיה כמה שיותר גמיש, שאני אפתח גמישות. הנשמה שמחה בגמישות, גמישות פיזית, גמישות נפשית, גמישות רוחנית. היא כל כך מבקשת את זה, כי הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית, יש תמיד איזו התחדשות, ואני בעצם לא יכול לקלוט את ההתחדשות הזאת אם אני לא גמיש, אם אני לא מפתח בעצם תדרים גמישים בגוף שלי, בנפש שלי. ככל שאני נהיה יותר ויותר חזק, אני פשוט לא מזהה את התדרים האלה, ואז אני לא נותן לתדרים האלה לגוע בי בגוף ובנפש וברוח, ואני פשוט מפספס אותם, ואז המציאות נהיית יותר ויותר משמימה וחוזרת על עצמה. אני מזהה איך הדברים חוזרים על עצמם, איזה מחדש ואיזה נעליים. זה בדיוק כמו אתמול, בדיוק אותם קשרים, בדיוק אותם תנועות, ואני יכול למצוא את העקביות הקשה הזאת גם אם אני עובד בעבודה שהיא משמונה ועד ארבע, וגם אם אני עושה משמרת לילה. בכל מקרה אני אפגוש שם את הקביעות הזאת, וגם אם אין לי עבודה קבועה, אני אפגוש את הקביעות הזאת באנרכיה של תוכי, בשיממון. עדיין אני אגיד שוב פעם, אני מגיע ללופ הזה, לסיבוב הזה, לתנועה הזאת, ואז אני מזהה שפתאום פספסתי את הגמישות. הגמישות הזאת כל כך יקרה, שהיא פשוט משמחת את הנשמה. ככל שאני יותר מפתח גמישות, אז הנשמה שלי יותר מחוברת, יותר מחובר לרובד הנשמה שלי. הנפש מצידה היא מבקשת, ככל שיותר פגועה היא יותר מבקשת, יותר ויותר מבקשת נוקשות. ככל שהיא מתרפאת, אז היא כבר מפסיקה לבקש נוקשות, והיא מבקשת יציבות, אבל היציבות הזאת היא דווקא מאוד מאוד יכולה להסתדר עם הגמישות. כשהנפש פגועה, עצובה, פצועה, ככל שהיא במקומות מסוימים שאני יכול לפגוש את הנפש שלי שהיא נפגעה בהם, אז שמה דווקא היא לא תכיל גמישות, היא תהיה נורא קשה. קשה, קשה. הקושי הזה הוא, שלום עליכם, הקושי הזה הוא יתרגם קושי כיציבות, את מושג הקושי כיציבות. זאת אומרת, כל פעם שאני אזהה את הקושי הזה, אז אני אגיד, טוב, זה מה שנקרא יציבות, זה מה שנותן לי יציבות בחיים, הקושי הזה, שריון האבן הזה, איך שאני מכיר את עצמי, איך שהעולם מכיר אותי. שלום עליכם, זכות, וואי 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 וואי, איזה זכות, שלום, איזה זכות ענקית, קדשנו את הלימוד ליותם בן ישראל. ככל שהנפש שלי בעצם היא יותר מאמינה למקום הפצוע שלה, יותר לוקחת אותו כהוויית חיים, אז פשוט היא מתרגמת נוקשות כיציבות. ככל שאני זוכה להירפא מהנוקשות, אז אני יכול דווקא לתרגם גמישות כיציבות. ממש ככה, פלא גדול. פלא גדול. יש סיפור כזה על חכם אחד, שכתוב שליבו נהיה גס בתורה, הוא בעצם עסק בתורה, והוא איבד את הגמישות שלו. בגמרא, כשמרמזים שהגמישות הולכת לאיבוד, אז כתוב שהלב נהיה גס. מה הכוונה גס? לא גמיש, אז אין לו את האפשרות בעצם להתרגש מנימי ההתחדשות של הבריאה ושל הבורא בכל יום.
ואז הוא הלך בדרך, הוא פגש איזה איש אחד, והוא קלט אותו שהוא בן אדם שנראה לא טוב. יש כאלה שאומרים שבעצם פשוט קלט שנפשית הבן אדם הזה, הוא המבנה הנפשי שלו מאוד מאוד רעוע, או בן אדם מידות לא פשוטות. הוא אמר לו, תקשיב, אתה ממש מכוער. פתאום נפלט לו ככה, אמר לו, אתה ממש מכוער. והוא מסתכל עליו, האיש המכוער הזה, והוא אומר לו, לך לאומן שעשני, לבעל המלאכה שהכין אותי, ותגיד לו איזה כלי מכוער. ואז הוא הבין את הטעות שלו, הוא ניסה לפייס אותו, לקח לו זמן עד שהוא פייס אותו, והמסקנה שלו זה שהוא אומר, לעולם בן אדם יהיה רך כקנה ולא קשה כארז. שני צמחים, אחד זה קנה, שהוא מרמז על כוח הצומח במהות שלו, כוח שהוא רך, שהוא יודע בעצם את סוד הגמישות, סוד התנועה. והארז שיש לו את הקושי הזה, הוא אומר, זה לא טוב להיות קשה. גם אם אתה צדיק קשה, זה לא ילך לך. הוא מביא שכל התורה נכתבה בקולמוס שעשוי מקנה רך, מרקות. כל התורה שלנו, המהות שלה היא לא קשוחה. היא לא בנויה מהמקום הזה הקשה, הנוקשה, אלא מהתנועה הרכה. כשאני בעצם מתחבר לקשה הזה, אני מזהה שיש שם הרבה מאוד יציבות. אבל זאת יציבות שהיא מאוד מאוד חלקית. יציבות שהיא הופכת אותי לא לפגוש חלקים מאוד מאוד גדולים ממני. ככל שאני מתרגל ליציבות הזאת, אז בעצם אני פחות רוצה להיחשף לחלקים האלה האחרים שנמצאים בתוכי. החלקים האחרים שנמצאים בתוכי הם הפחדים שלי, הכעסים שלי, כל שאני יותר בעצם נכנס למקום הזה של היציבות, לאט לאט נבנה לי יותר ויותר איזשהו סוג של פסון כזה, של אישיות מול אנשים. אנשים כבר מכירים אותי. אם אני בן אדם צדיק, אז אנשים מכירים אותי, אומרים, זה צדיק. אם אני חופשי, אז אנשים מכירים אותי, הנה, זה בן אדם תמיד חופשי, זה בן אדם תמיד שמח, זה בן אדם תמיד מצחיק, תמיד צוחק, זה תמיד חכם. וכל הדברים האלה הם בעצם סוג של קירות שאני פשוט לבוש בתוכם, והם עזרו לי בתקופה מסוימת. באמת זה חלק אמיתי ששייך, שנמצא בי, אבל יש לי עוד המון חלקים, אבל אין לי את הגמישות להגיע לשם. אני כמו איזה בן אדם שקשור, ואני מנסה להתכופף לעוד חלק שנמצא בי, אבל אני יודע שאם אני אתכופף אני מפחד שישבר לי הגב, כי אין לי את הגמישות הזאת. לא עשיתי יוגה, מה שנקרא, לא התאמנתי, לא פיתחתי את החלק שלי הצמחי. הסוכות הוא מחבר אותי לחלק הצמחי שבתוכי, לצמח, להתחברות לצמחים, לכוח הצומח. יש כוח דומם ויש כוח צומח, והכוח הדומם הוא מזכיר לנפש את עולם היציבות. כשאני מתחבר לחלקים דוממים, אני מזכיר לעצמי שיש יציבות בעולם. אני מחזיק בבית שולחן, אמנם השולחן עשוי עץ, אז אולי זה לא דוגמה טובה. אני מחזיק שולחן שהוא עשוי מפלסטיק, שולחן של הגנים כאלה, והוא מזכיר לי איזה יציב הוא. טוב, פלסטיק, אולי זה גם לא כזו דוגמה טובה ליציבות, אבל איך? פתכת, כן, פתכת. שיש שלנו גם לא כזה מזכיר יציבות. אבל שיש של מישהו אחר, כזה שמזכיר יציבות. מה? פלדה, מצוין, פלדה. מסתכל על פלדה ואני אומר, יש יציבות בעולם, איזה כיף, אני אשב על הספסל פלדה הזה ולא יקרה לי כלום, אני אשב עליו ואני אשב עליו, אולי מחר אני גם אבוא לשבת עליו, אולי מחרתיים גם כן, טוב, לפחות יש פה את הספסל הזה, לא משנה שהוא נמצא ברחוב, אבל אם אף אחד אחר לא יישב עליו, אני אשב עליו. הוא מזכיר לי יציבות. יציבות זה תענוג, זה באמת תענוג. צמיחה, הכוח הצומח, הוא מזכיר לחיבור. ובסוכות אנחנו יוצאים בעצם מבניין של דומם,
עיקר מה שאני שם את הדגש עליו לתזכור את זה היציבות, שזה זיכרון מאוד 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 יקר. אבל הזיכרון הזה של היציבות יש לו אחיזה לנוקשות. ולכן יש את הבקשה הזאת לצאת פתאום לסוכה, לסוכת עריי, להיפגש, שלום עליכם. להיפגש עם ה... להסכים להיפגש עם המקום הזה בתוכי שהוא צומח. שהוא מתפתח, שהוא לומד בעצם דברים אחרים בתוכי שהוא לא הכיר. יש מושג כזה מאוד קשוח שנקרא גלות. גלות זה כשבן אדם פתאום צריך לפנות את הבית, את הארץ, את השכונה שלו, כל מיני מקומות, מקומות של גלות. גלות זה תקופות מאוד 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 לא נעימות. המחנה המשותף של גלות זה שלקחו לך את הרצפה. זה בדרך כלל התחושה בכל הגלויות שיש, בכל מיני צורות שבהן. אתה אומר, וואי, מישהו, אולי בכוונה, אולי לא בכוונה, פשוט בא ולקח לי את הרצפה, עכשיו אני בלי רצפה. אז מה אני עושה? אני נודד. וגלות היא, יש כאלה שאומרים שגלות היא משהו שהנפש בעצמה מזמנת אותו לעצמה. פלא גדול, פלא כואב, אבל פלא גדול. כי הנפש כל הזמן היא מבקשת להירפא, כל הזמן. הנפש בתוכנו, הבקשה בדרך כלל הכללית שלה אומרת, מה את רוצה נפש נפש? אני רוצה להירפא בעיקרון. היא פוגשת זיווג שמזכיר לה את הרפואה שלה. והנפש גם מזמנת דברים. ולפעמים הנפש מזמנת גלות. גלות בכל מיני צורות, בכל מיני בחינות. והגלות הזאת היא במהות שלה היא הבקשה העמוקה של הנפש להירפא מהנוקשות. שלום עליכם. כמה פעמים קיבלתי את המשוואה הזאת שיציבות משמעה נוקשות. זאת אומרת שאם אני רוצה להיות באמת עכשיו בתקופה יציבה, אז זאת אומרת שאני צריך להיות נוקשה עם עצמי, נוקשה עם החברים, נוקשה עם הסביבה. נוקשות. כי הוא יצילך מפח יוקשים, מלכודת של נוקשות. יש לפעמים מלכודות של נוקשות. שהמלכודת של נוקשות זה בעצם מלכודת שאני הכי עציב בעולם, אבל אני נוקשה. וכשאני נוקשה, בעיקרון זה גם היה אחלה להיות נוקשה. אין לי בעיה עם התכונה הזאת. אבל היא מפריעה בכיוון אחר. הנוקשות הופכת אותי לבודד. מאוד, מאוד מאוד בודד. כל צד בתוכי שהוא נוקשה, הוא לא יכול בעצם לאפשר חיבור. אני נוקשה עם עצמי ואני נוקשה עם הבן אדם שלידי. כשאני יוצא מהבית, מהבית של האבל, אני עובר לבית סוכה, אני בעצם באופן מודע יוצר לעצמי גלות. אני לא בבית, אין לי את הרצפה שלי. אני בעצם מתכונן לגלות, אני מכין כלים לגלות, ואני הולך לעבור לגור עם הצומח, עם החלק הצומח. אני הולך ומפתח עכשיו גמישות. סוכות הוא נקרא במדרש יום רעה. ככה הוא נקרא, יום רעה. כי יצפנני בסוכו ביום רעה. ככה כתוב במזמור לדוד השם מורי ואישי. כי יצפנני בסוכו ביום רעה. מתי אני הולך לסוכה? ביום רעה. לכן חז"ל אומרים דווקא שיש צד מסוים שבכוח הסוכה אני מתקן את כאב הגלות ואני יכול בעצם להתחבר לגאולה שלי, לחיבור שלי. הגאולה שלי זה הבית שלי, הזיווג שלי, הטוב שלי, המקום שלי שאני מסכים להיות שם. כשאני מסתכל על המקום הזה שאני מסכים פשוט להיות שם נוכח, אני נבהל. אני אומר, האם אני באמת מסכים להיות נוכח במקום שהוא טוב? האם אני באמת מוכן להיות כלי לקבל טוב, לקבל אהבה, לקבל שמחה? או שאני כל כך אבעל, שאני פשוט אקלוט שזה מעורר בי את המידה הזאת שנקראת יום רעה. יום רעה, כשאני לא מודע, אז היא יוצרת לי גלות.
היא מפרידה אותי מהבן זוג שלי, מבת הזוג שלי, מהילדים שלי, מההורים שלי. מפרידה אותי מעצמי. מפרידה אותי מהבית שלי, ואז הנפש היא מבקשת גלות כדי להירפא. היא אומרת, הביטחון הזה שיצרתי לעצמי, ביטחון שלא ייתן לי בחיים לקבל רפואה. ביטחון משמים. כי יצפנני בסוכו ביום רעה. החוויה שאני חווה בעצם את המקום הרעוע, היא חוויה נורא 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 מפחידה. והיא מבקשת ממני במהות שלה להתחבר ליסוד צומח. יסוד צומח, כשאני בעצם, כל עוד אני נאחז ביסוד דומם ואני עובר לסוכה, אני פשוט בסבל בלתי נגמר. אני עדיין בנקודה של הספק, של תעשייה. כשאני עוזב את היסוד דומם ואני מתחבר ליסוד צומח, אני מתחבר לתדר אחר לחלוטין, לקצב אחר לחלוטין, שמאפשר לי להתחבר לקצב של הנשמה. ממש ככה, פלא גדול. יש את הפסוק הזה, אז ירננו עצי היער. אומרים שאז ירננו עצי היער זה בסוכות, פלא גדול. הצמחים באורות, כמו איזה מישהו שמבקש את תשומת לב שלו כל השנה, הוא אומר, יש, אתה לא רציני, אתה בא לגור איתי, אתה בא להתחבר פתאום עם הצמחים, אתה לא רציני, איזה כיף. אז ירננו עצי היער, יש עצי יער בתוכנו, בתוך כל אחד ואחת מאיתנו יש יערות שלמים, פשוט יערות אל יערות, משהו נפלא. ויש בתוך היערות האלה פשוט חיבור אמיתי לצומח. אני מספר על זה וזה נשמע לי כמו כוכב פלנטה אחרת שאני רוצה מאוד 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 להיחשף אליה. אולי השנה עם השכח נצח הזה. אז ירננו עצי היער. עצי היער זה בעצם העצות של היער. יש ליער עצות. והעצות של היער זה בעצם עצות ברובד אחר לגמרי. של מקום בתוכי שאומר להתחבר. פלא גדול. ככל שהאישיות שלי יותר בנויה מאבנים, ממקום קבוע, ממקום שהוא לא בלמידה, אלא שבניתי איזה משהו מכורח הנסיבות, מכורח החיים שלי, מכורח פצעי הילדות שלי, אז יש לי מבנה נורא ברור, נורא חזק, נורא איתן ונורא נורא חלש. המבנה הזה הוא בעצם אומר לי, טוב, תקשיב, מה שלמדת זה מה שנכון, בעצם הכלי שלך ללמידה בערך נסגר בגיל שנתיים, ומה שלמדת זה נכון, וכל החוויות של הפיצה הילדות שלך הם בעצם מה שנכון, וכל השאר טועים בעיקרון. ואז אני פוגש עוד ועוד אנשים שחיים בטעות, אני מוציא אותה מעצמי, אני לא יכול להכניס אותה לבית שלי. הסוכה שאני אמור לצאת ממנה, אליה, שהיא בעצם מחוץ לבית שלי, היא מרמזת על כל המקומות בתוכי שעדיין לא פיתחתי גמישות להגיע אליהם. והמקומות האלה בתוכי שלא פיתחתי גמישות אליהם, לזהות אותם, יש דרך לזהות אותם. אני מסתכל על האנשים הכי מעצבנים שאני מכיר, אלה הסוכה שלי. האנשים האלה הכי מעצבנים שאני מכיר בחיים שלי, בדרך כלל דווקא אנשים, אני לא מדבר דווקא על אנשים רחוקים שלא העמקתי בקשר איתם, אלא דווקא אנשים קרובים, בני זוג, הורים, ילדים, האנשים האלה שפתאום יש איתם אהבה, כוח קבוע. בסוכות הבקשה שלהם אומרת, אני יודע שאתה מתנגד אליי, אבל אתה מתנגד אליי בגלל שאני נורא נורא דומה לך, ואתה לא יודע כמה אני דומה לך, כי אתה לא מספיק גמיש לגלות את זה, אבל אם תצא מהבית שלך אולי תגלה. בוא תצא מהבית שלך לשבוע ותגור אצלי בבית, זה יהיה סוכה, זה יהיה הרי, זה יהיה לקצת זמן, אבל תשב שם כאילו אתה גר, תשבו כן תדורו, בוא תחיה קצת עם התנועה שלי.
זה מביל אותך שאני פרא? אז בוא, בוא תהיה קצת פרא איזה שבוע ימים. בוא תתחבר לפרא הזה קצת. זה פלא גדול, לנסות לחפש את הבן אדם שהכי מעצבן אותי, ולחכות אותו קצת. פלא גדול. ללכת דווקא למגרש שלו. כשאני מעיז לעשות כזה דבר, אני יוצא מבניין של קבע לבית הרי, למקום זמני, שאני אומר, אני באמת לא אמור כנראה לחיות ככה, אבל אני מבין שיש בתוכי חלק באישיות שאני לא מכיר. כי אם הייתי מכיר, הוא לא היה כל כך מעלה לי את הסעיף, הבן אדם הזה. הוא לא היה כל כך מלחיץ אותי, או מטריד אותי, או מציק לי, הוא לא היה כל כך מפעיל אותי בצורה לא הגיונית. כשאני מזהה שההיגיון והלב לא פועלים באותו כיוון, אז אני מבין שיש לי שם ניצוצות אצל אותו בן אדם. יש לי איזה נקודה של למידה של חלק עם אותו בן אדם. לפעמים הלמידה הזאת היא לוקחת הרבה יותר משבוע. לפעמים הלמידה הזאת זה תקופה שאני פתאום מתחיל לקלוט כמה דברים יש לי לקבל מהבן אדם הזה. לגלות, לשבת אצלו. קצת לשבת אצלו. לצאת מאצלי, לצאת מאזור המבנה שלי, ולשבת באזור אחר לגמרי. שהוא אזור צמחי, הוא אזור שהוא יכול ללמד אותי נקודה חדשה על עצמי. ככל שיש לי יותר גמישות, יש לי בתוך הלב יותר אהבה. ככל שיש לי פחות גמישות, אני יותר פוגש את המושג הזה שנקרא מאבקי כוח. אני נאבק עם עצמי, אני נאבק עם החברים שלי הכי טובים, עם בן הזוג שלי, עם בת הזוג שלי. לכל תדמית יש לה את הנוקשות שלה. לבן אדם שהוא בנה במשך הרבה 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 זמן של תדמית שבן אדם טוב ויציב ורציני, קשה מאוד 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 להיחשף לילד שבו, לשעשוע שבו, לצחוק שבו. ולפעמים יש לנו נוקשות דווקא בתוך המקום הזה שהוא הרעי, ואז כשהנוקשות הזאת היא בתוך המקום הרעי, אז קשה לי פשוט להיחשף לזה שגם בית יכול להיות מקום שאני אהיה בו בשעשוע ובצחוק. לכל אחד בסוכה יש את הטיול שלו, יש את הלמידה שלו, יש את המסע שלו. הסוכה מפגישה אותי עם שבעה ושפיזין, שבעה אורחים, והשבעה אורחים האלה מרמזים על שבע עמידות שבנפש. אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד, מרמזים על שבע עמידות שבתוכי, שכל אחד זה מפגיש אותו עם מקום אחר, עם התמודדות אחר, עם מסע אחר. והמסע הזה הוא פשוט מסע שמכניס אותי לתדירות אחרת לחלוטין. רוצה לחזור אחרי זה לבית, אז אני חוזר לבית אחר, לבית שהחיצוניות שלו היא עשויה מאבן, אבל הפנימיות שלו היא עשויה מכוח הצומח. כשאני מצליח שהחיצוניות של החיים שלי היא תהיה דומם, אבל כל הפנימיות שלה תהיה צומח, אז כל מה שאני נוגע בו הוא בעצם הופך להיות לחי. פלא גדול. אני מצליח שהחיצוניות שלי היא תהיה דומם, אבל זה יבוא מתוך מקום צומח, אז אני חוזר להיות בן אדם חי. הצמח הוא בעצם מזכיר לי, כמו שהוא פשוט מחובר לשורש החיים כשהוא בתוך האדמה, הוא מזכיר לי כמה גם אני יש בתוכי נקודה שנקראת צומח. אני ניזון ממנה כשאני אוכל,
אני ניזון ממנה כשאני מתלבש בבגדים שעשויים מצמחים. ובסוכות אני ניזון ממנה גם בבית שלי, בכל המבנה הזה. המבנה הרעי הזה הוא בעצם מאפשר לי, הוא מאפשר לי לגשת בצורה שונה לחיים שלי. אני ניגש אחרת להורים שלי, אני ניגש אחרת לאחים שלי, אני ניגש אחרת לעצמי, בעיניים של עצמי, איך אני פוגש אותם. אני מוכן לערער על כל צורות הקשרים שיש לי מול האנשים, מול העולם. כי צורות הקשרים האלה מבחינה מסוימת עוצרים אותי מלהתפתח, מלצמוח, מלהיות אני. הם פשוט לא מאפשרים לי את הדבר הזה. וככל שאני פחות מאפשר לי להיות בתוך המקום הזה, אז אני הולך ונעשה בודד יותר ויותר. אחרי שהנפש מזמנת לעצמה גלות, שזה בעצם מה שאנחנו מקבלים בסוכות בצורה מודעת, כשאני יוצא בעצם לגלות מודעת, אני אומר, אני מערער על כל הסימני קריאה שלי בגלות הזאת, אני מערער על כל הנקודות שלי, על כל התובנות שלי, על איך אני שופט את הסביבה, על איך אני שופט את החיים, אני מערער על הצדיק שבי, כי הצדיק הזה, הצודק, הוא מקבל סימן שאלה במקום להיות צודק. אני מפסיק להיות הצודק. וברגע שאני מפסיק להיות צודק, אז אני מתחיל להיות שואל. וכשאני מתחיל להיות שואל, אז אני מקבל תשובות חדשות. פלא גדול. כל עוד אני לא באמת שואל, אז גם כשאני שואל, אני מקבל את אותן תשובות. אני קורא ספרים ואני אומר, וואלה, הוא בדיוק אומר מה שאני אומר. איזה יופי, מגניב. ואז החבר אומר לי, כן, אבל לא קראת את השורה אחרי זה. זאת אומרת, זה פחות קשור אליי. אני מצליח לפתח שמיעה סלקטיבית בצורה גאונית, וראייה סלקטיבית בצורה נפלאה. אני רואה, שומע ומתחזק כל הזמן בעצמי בצורה מדהימה. כשאני מצליח לצאת מזה, אני אומר, אני לא רוצה להתחזק בעצמי יותר, אני מחזק פה בניין של אבן, אני מחזק פה שריון של אבן כל הזמן, והוא לא נותן לי בעצם לפרוץ את השריון ולהיות בן אדם חדש לגמרי, בריאה חדשה. בקשה שלי הגדולה מסוכות הזה, זה להיות בריאה חדשה לגמרי. איזה מתנה גדולה. כתוב על סוכות, זה החג היחיד בשנה שכתוב, ושמחת בחגיך. תרשה לעצמך להיות שמח. למה? כי אתה חופשי להיות אתה. זה הדבר הכי שמח בעולם. אין דבר יותר שמח מלהיות אתה עצמך. פלא גדול, איזה מתנה. תשמח. הנוקשות היא בעצם מביאה לי את היגון הזה להסתכל על נקודת החיסרון, על נקודת הכאב, ולהדגיש אותה, ולהתמרמר עליה, ולהתקפח ממנה, ולהמשיך להאשים, ולהמשיך להיאבק, ולהמשיך להיות בעצם במדד הצדק האישי, החברתי, הסוציאלי, הלא סוציאלי ששמתי לעצמי. אני כבר לא רוצה להתחזק בעצמי יותר. אני רוצה להיחלש מעצמי עכשיו. עכשיו אני ממש רוצה להיחלש מעצמי. אני רוצה לבחון את החיים שלי מחדש, כי אולי באמת אני לא קולט נכון את הסיטואציה. איך אני יכול לזהות בסוכות אם אני מגלה נכון את הסיטואציה? אם יש שמחה בלב, שמחה פשוטה. זה הדרך של הצומח לגלות שהוא יציב כשהוא מחובר. וואלה, אתה מחובר, זה אומר שאתה שמח בצורה פשוטה. אני לא באורות, אני לא באיזה שמחה מטורפת, אבל אני מחובר. אני נפרד מהנוקשות הזאת, ואני חוזר לשאול את השאלות בצורה הפשוטה שלהם ביותר. אני יורד מהמעמד שלי שהייתי בו, ואני חוזר להיות יצור פשוט, אפילו לא איש פשוט, יצור פשוט. בעל שם טוב אומר שלפני כל תפילה, בן אדם חייב ללמוד להזדהות עם הצמחים, עם היער.
אומר כל הזה תופס גובה על צמח אחד, אין לך מה להתפלל ככה. טוב, כמובן שזה קיצוני להגיד את זה ככה, כמובן שגם אני לגמרי לא מדייק את מה שהוא אומר, אבל בהקצנה, אז ואם נרשה לעצמנו ככה לרגע להיות לא מדויקים, אז בעצם כשאני מתבצר לי בנוחות של המבנה האישיותי שבניתי לעצמי, נורא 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 קשה לי להיחשף לעולם השאלות, לעולם הערי. יש סיפור נפלא על הרבי מאפתא, רבי יהושע אשל מאפתא, היה אדמור קדוש מאוד, כתב ספר שנקרא אוהב ישראל. יש עליו סיפור שביום הכיפורים, כשהוא היה מתפלל את תפילת הכהן הגדול בתפילת מוסף, הכהן הגדול היה חלק שהיה אומר וככה היה מונה, או ככה היה אומר אחת, אחת לאחת, אחת לשתיים, הוא היה מתחיל לפקוד והיה אומר וככה הייתי מונה. הוא סיפר לתלמידים שלו, הוא אומר, אני זוכר בדיוק באחד הגלגולים שלי שהייתי כהן גדול, אני זוכר את העבודה שהייתי סופר, זוכר את העבודה שהייתי עושה אז. הוא סיפר לעצמו הרבי מאפתא שהוא זוכר את כל עשרת הגלגולים שהוא עבר. הוא אמר, הייתי בעשרה גלגולים ובעצם עברתי עשר עבודות בחיי הגלגולים שלי. הוא אומר, מה לא הייתי? הייתי כהן גדול, הייתי נשיא, הייתי ראש הגולה, הוא היה בתפקידים כאילו הכי קבומים כאלה, כן? תרגן על עצמו מה שנקרא. הוא אומר, תמיד הייתי, בכל פעם מהגלגולים שלי הייתי ממש באיזה משהו נורא נורא רציני, וכל פעם הייתי צריך להתגלגל עוד פעם. הוא אומר, אני לא אחד שאוהב להתגלגל. אמרו לו, אז למה התגלגלת? הוא אומר, כי בכל פעם מהגלגולים האלה היה לי דבר אחד קשה, הלב שלי היה סגור אל אנשים, לא אהבתי, הייתי כל כך בתוך התפקיד שלי שהיה לי, לא אהבתי כראוי את הבריות, לא היה לי את הגמישות הזאת לאהוב. הוא אומר, והפעם אני מרגיש כשהיה רבי יהושע אשל מאפתא בגלגול הזה, שאם אני אצליח במסע שלי, שכל מה שאני נעשה בגלגול הזה זה רק פשוט להיות גמיש עם הבריות ולאהוב אותם, להרחיב את גבולות הלב שלי. אם אני אצליח, אז אני כנראה לא אגיע לפה יותר. ככה הוא סיפר. הוא כתב ספר שנקרא אוהב ישראל. אז כנראה שהלך לו, אני לא יודע. אז אנחנו אוהבים להיות פה. אבל יש את הבקשה הזאת העמוקה, הבקשה הזאת הפנימית, שהיא פשוט מבקשת מעומק הלב, שהפעם השנה כשאני אצא מבית האבן אל בית הרי, אל סוכה, אני גם אצא עם הלב שלי, אני ארשה לעצמי לצאת משם, ממוסכמות חברתית, מסימני קריאה, מכל מיני מקומות בעצם שאני מזהה שמעכבים לי את נקודת השמחה. כל מקום שמעכב לי את נקודת השמחה, אם אני רגע יוצא מתוך המושג הזה שנקרא אם זה אשמתי או לא אשמתי, אם אני הבסדר או לא הבסדר, אם אני הצודק או לא הצודק, אלא אני פשוט מזהה שאני עסוק בלא להיות שמח ככה וככה שעות בשבוע, ככה וככה ימים בשבוע, אני מזהה שבכל חלק הזה הבקשה שלי האמיתית היא גמישות נפשית כלפי עצמי קודם כל. ואחרי זה כלפי עוד כמה אנשים. זו בקשה מאוד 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 עמוקה. הסוכה זה בעצם לא מקום של מאמץ. כתוב המצטער פטור מן הסוכה. כשבאדם נכנס לצער, יורדים עליו גשמים, או שחם בצורה שהיא בלתי נסבלת, בצורה מאוד מאוד קשה, זה נקרא צער, ואז אני פטור מן הסוכה. ההנחיה, כשיש בעצם כזה דבר, זה לא להילחם בזה, זה להקשיב לזה, כי כל התנועה של הסוכה היא קשב. היא לפתח את הקשב הפשוט, לא קשב שמגיע מפה מהראש, אלא קשב שמגיע אפילו לא מהלב, קשב שמגיע מנימי הגוף, לפתח איזשהו סוג של גמישות שהיא קשורה לכל נים ונים בגוף שלנו, שיש לו מה להגיד, שיש לו אוזניים לשמוע, שיש לו יכולת להקשיב.
דווקא כשאני נפרד מהמקום הזה שנקרא הצדיק, הצודק, מתגלה איזה מין פלא כזה מעניין. דווקא אז אני נהיה שמח. זה מרגיש שכשאני אוחז בלהיות הצודק ולהיות הצדיק, אז אני יכול להיות היציב פה, בעצם זה שלא צריך לזוז, זה שלא צריך להשתנות. אבל אז אני עצוב. אבל כשאני נפרד מהצדיק הצודק, אז אני יכול להרשות לעצמי להיות שמח. שמח בחלקי האמיתי. לא בחלקי שבעצם תפרו לי אותו אנשים, הסביבה. סיפור נפלא שסיפרה לי אותו יערה, יערה קדישה. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שכל שנה הסוכה שלה הייתה פתוחה והיו באים אליו המון המון כל מיני אנשים, היו יושבים על שולחנו, והיה לו את החסידים שלו המקורבים, הקרובים אליו, והחסידים הקרובים גם שם בברדיצ'ב היה להם כל מיני קודים חברתיים מאוד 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 מסוימים, והם הגיע לשם איזה אחד לא קורא קודים, מה שנקרא לא עובר הבר קוד. הם כאילו אומרים איזה מין דיבור כזה חכם, והוא לא מבין. הוא אומר משהו והם צוחקים והוא לא מבין. והוא גם לא בתוך ההבנה של הדברי תורה שמדברים. בקיצור, לאט לאט הם התחילו פחות ופחות לאהוב אותו. אבל הוא לא היה קולט את זה, כי הוא לא היה קורא קודים. אין ברקוד, מה שנקרא שם. ממשיך לבוא. הם עושים לו פרצופים, גבות, הלצות, מתיחות פנים. הוא ממשיך לבוא. אמרו, תשמע, התחילו לדבר אחד עם השני. זה בעיה עם הבן אדם הזה, כי הוא לא בקצב, הוא לא בעניין פה, הוא לא מבין את הקודים של המקום, צריך לעשות איתו איזה משהו. ניגשו איכשהו ורצו לדבר עם רבי לוי יצחק. בסוף ניגשו אליו ואמרו לו, רבי, תקשיב, אנחנו לא עומדים בזה יותר. הבן אדם הוא לא קורא קודים. הסתכל עליהם רבי לוי יצחק מברדיצ'ב ואמר להם, אתם יודעים מה? אתם צודקים, הוא באמת לא קורא את הקודים שלנו. אני שמתי לב לזה. אבל אני אגיד לכם משהו. לעתיד לבוא, כשהסוכה הגדולה תיפתח, וישבו שם שבעה אושפיזין העילאין, שבעה רוחים הגדולים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד, אני מניח שאני לוי יצחק אגיע לסוכה שלהם, ואני מניח שהם ידברו ביניהם ויהיו להם כל מיני קודים כאלה שאני לא אצליח לקרוא, אז אני מניח שהגמישות ורוחב הלב שלהם ייתנו גם מקום בשבילי בסוכה שלהם. יש לנו את התפילה הזאת של גמישות הרועים שבתוכנו, גמישות אברהם, יצחק ויעקב. אני לא מחפש להיות מושלם, אני לא חושב שזה בכלל היעד שלנו, אבל אני חושב שהיעד שלנו, אחד מהיעדים שלנו הגדולים, זה כן להיות אנשים שנוגעים בעולם השמחה, במובן הפשוט שלה, בעולם ההוויה, בעולם הלהיות, ולגעת בעולם השמחה הפשוטה, זה מבקש ממני גמישות. לעבור את תקופות הגלות שבחיים שלי, זה מבקש ממני גמישות מסוימת, להיחשף לקנה שבתוכי, למקום בתוכי שהוא נקרא עצי היער. התפילה הזאת בכוח הסוכה, באמת לקבל השנה את ההשראה הזאת, את המתנה הזאת, להשתחרר מבניין האבן האישיותי שלי ולקבל את האישיות הצמחית שנמצאת בתוכי, את עצות היער הנפלאות שמדברות כל הזמן ואין לי את הפנאי להקשיב להם. לפתוח מקום לשמש, לאפשר מקום לאדמה, לתת מקום לצמיחה הזאת שהיא פשוט
תזכיר לי מי אני היום. שמה לרדת, יריד
הייתה לצורך עלייה, וצריכה נשמה לרדת לגוף ירידה. לצורך עלייה, וצריכה נשמה לרדת. ומפני מה ועל מה וצריכה נשמה לרדת לגוף מפני מה ועל מה וצריכה נשמה לרדת ירידה לצורך עלייה וצריכה נשמה לרדת לגוף ירידה לצורך עלייה וצריכה נשמה לרדת